שבוע טוב, מבורך, אחי אהוביי, אליהו הנביא זכור לטוב, תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, צום ושמחות, אתם שלום, ביתכם שלום, וכל אשר לכם שלום. ראש חודש שבט כבר פורס כנפיו עלינו, אנחנו כאן עומדים במוצאי שבת קודש, מברכים לחודש, בעזרת השם יתברך יום רביעי, ליל ראש חודש, יום למחרת יום חמישי ראש חודש בעזרת השם יתברך יום אחד ראש חודש מלא ברכה וסימן שבט שנשמע בשורות טובות אמן ותשאר ברכה במעשה ידינו ונזכה לראות פעמי משיח ויתגלה עלינו ברחמים ובמהרה מתוך שמחה שלווה ונחת אמן כן יהיה רצון זה השבוע השני של ימי השובבים ועוז הדרם ימים קדושים שעם ישראל מתאמץ להתקרב להשם, מתאמץ להתעלות, מתאמץ להתקדש בשתי מישורים, בעבר ובעתיד על ידי פעולת ההווה. בעבר היינו על ידי תיקון העבר, בעתיד שזוכים לפעול ביתר סד, ביתר עוז, בקדושה, בטהרה, לגדל ולקדש משמיים. ומתאמצים מאוד שלא יש שום טעות חלילה אלא כל מעשינו יהיו לשם שמיים שכל מעשינו יהיו לרצון ונחת לפניו יתברך שמו לעד וזה ידי פעולת ההווה שבהווה אנחנו ממש מתאמצים ומתקדשים לשמח ולקדש את שמו יתברך השבוע שעבר דיברנו על העניין של בית הכנסת והחשיבות של האדם שזוכה להגיע לבית כנסת 10 ראשונים בעיקר מעלת הראשון שמקדים לבוא לבית הכנסת עכשיו אנחנו נלמד בזוהר של היום כמה גדולה המעלה של, בכלל שכל 10 ראשונים שמגיעים לבית הכנסת לא רק הראשון שוודאי הראשון הוא עלית על כולנה אלא גם אלו ש כל 10 ראשונים האמת מקדמה דנה הביא מרן החידה עליו השלום לפני הרבה שנים לפני 230 שנה בערך הביא עדות נאמנה שהיו כל אנשי ירושלים אנשי צפת יהודים קדושים עמלי כפיים חברון כל מיני ערים שהיה בהם תורה ויהדות וקדושה שהם מוסרים נפשם לקיים את רצון השם בשמחה והם ממש מוסרים נפשם כפשוטו כפשוטו רבותיי מסרו נפשם בתקופה היא על מה? על קימה של הבוקר היו שני מוקדם כבר בחצות הייתה תורה בתי כנסיות מלאים פה לפה היית מגיע לכיוון 1, 2, 3 בלילה, אין מקום אחד פנוי בבית כנסת, כל השנה. בימים נורא בכלל, מאן דכר שמיה, חודש אלול, בכלל, מאן דכר שמיה, לא יעלה לדעת משהו אחר, אבל גם כל השנה. והאמת, זה הדרך הנכונה. קשה לומר, לאנשים האלה תשנו בשבע בערב. היום, המציאות של החשמל, שיבשה את העולם ככה הביאו הרבה מאוד רבותינו הפוסקים היום המצב הוא לילה כיום יאיר ככה שיחה כהורה פעם היום היה עובד לפי פעולת השמש היום שמש שמש כל הכבוד לך שמש אבל המשיך גם עם הירח לעבוד ומאירים את העולם בירח באור השמש היום המציאות היא שונה מה שהייתה פעם פעם היית נוסע בכביש בתשע בערב היית כמעט עם עוד כמה בודדים על הכביש. היום שלוש בלילה יכול להיות לך פקק תנועה. שתיים בלילה פקק תנועה. שלוש בלילה, כן, דבר מעשים בכל יום. מעשים בכל יום. וזה שונה. זה שינה גם את הפנים של השכמת הבוקר. פעם, לאורך כל הדורות למעשה, עד שהתחיל החשמל להתפתח ממש, גם בתחילת תקופת החשמל עדיין זה ככה היה, רק ככה שהתפתח ממש כמו בשנים האלו אבל עד אז
היו רוב העולם משנים מוקדם. אם יורדת הלילה, שעה שעתם אחרי כבר כולם משנים. אם יורד הלילה בחמש, בשבע, בשמונה, כולם רדומים. אבל אדם ישן ארבע, חמש, שש שעות כבר קם, זהו. אחת, שתיים בלילה, כולם על הרגליים. ואז מה עושים? הולכים לבית מדרש, נוטלים ידיים. אומר זוהר והקל, אחי יבוא עבדי חסידי קדמי. כך היו עושים החסידים הראשונים. כוזה דמי אבי כמי ארסה היו. כוזה זה נטלה. נטלה עם קערה עם מים. עושים קערה עם מים, נטילה. עושים לפני המיטה שלהם. איך שמתעוררים, פקחים את העיניים, עושים נטילת ידיים. זה נטילה של בוקר. ואז עושים מתרגנים, בקוד השחר, תיקון חצות, סדר, לימוד תורה עד הבוקר. עכשיו, מה לומדים? כל אחד, כאיש גבורתו. תמיד חכם, ששם בירך אותו ויודע. עכשיו, מי שיודע ללמוד שעשי פוסקים, שעשי פוסקים, מי שיודע משניות מצוין, מי שזכה להיכנס גם בחלק בבינה, בפנימיות התורה, זה טעים מסוגל מאוד, ללמוד קבלה, ללמוד חסידות, רזין דורייתא. יש רזין, יש רזין דרזין. קבלה זה רזין דורייתא, וחסידות זה רזין דרזין. יותר גבוה. ויש כאלו גם זה לא יכולים. אבל יודעים לקרוא משניות, אז יקרוא משניות. יכולים, מי שלא, אז אפילו אחרי חצות לילה, אפילו תורה של מכתב. בדיעבד, בדיעבד גמור. לכתחילה נכון שלא ללמוד תורה של מכתב בלילה. וזו תשובה גדולה גם ביבי עומר, ונובדי עליו השלום. ועוד, כתבנו את זה בעריכות לזרת השם בכמה מקומות בחלב הארץ, בחלקים מתקדמים שעוד לא יצאו. בקרוב נזכה שמזכה וחלום גומר על עוד כמה חלקים שיצאו לו העולם בעזרת השם. בכל אופן אבל, מי עיקר ההלכה, נכון שלא ללמוד מקרא בלילה, אבל מי שלא יודע שום דבר אחר, זולת נגיד תהילים, יכול להיות אחרי תיקון חצות, אחרי ברכות, אחרי חצות לילה, יכול בדיעבד להקל לקרוא תהילים. וכיוצא בזה. עכשיו בכלל, זה ימים קדושים מצד עצמם, שעצם ההגעה המוקדם לבית כנסת והשמורת, שלוש, שתיים, שלוש, ארבע בבוקר, ואדם מנסה את הזמן ללמוד תורה, זה עצמו תיקון גדול לברית קודש. זה תיקון גדול ליסוד, תיקון גדול לאותם חטאים. עד כדי כך שכתוב רבותינו הפוסקים, ובן ישחי הקדוש ועוד, פוסקים ומקובלים, זכותם מגן עלינו, שאפילו אדם שתורם נרות, לבית כנסת, כדי שימדו בלילה, זה עצמו סגולה להרבה ישועות. האם לא צריך נורות, האם לא אור, תשימה כלי נשמות. אבל יש אור. אז אדם למשל אומר, אני בלי דור לוקח עליי את החשמל של בית המדרש. כמה חשמל קנו לו בחודש? 3,000? בלי נדר עליי. אני לוקח עליי בלי נדר את כל ההוצאות של בית הכנסת, של בית המדרש. נגיד זה כך וכך אלפים. הוא זוכה. זה זכות גדולה, שיר המעלות, אשרי כל ירד למדך, עומדים בבית אדוני בלילות, אלו שעוסקים בתורה בלילה, גמרא מנחות קופיות, סוף המסכת, מפליגה בשבחו, שמי שעוסק בתורה בלילה, הגמרא מעריכה מאוד בשבחו, ועד כדי שהגמרא מביאה שם המעלות נדירות מאוד, דברים גדולים מאוד, ומי שעוסק בתורה בכלל, ובלילה בפרט, גם תראו תמיד למד בית, כל עסק בתורה בלילה שכינה כנגדו, יש ספר כיסא אליהו, חיבר אותו הגאון רבי אליהו ישראל, היה דיין בדורו של מרן החידה, לפני 230 שנה. אז הוא כתב שם, מה זה שכינה כנגדו? גמירה, קבלה בידינו, מי שנאמר בו שכינה כנגדו, הכוונה אין חטא בעל ידו. האדם הזה נקי וטהור. נקי וטהור, שש ושמח. זה דבר חשוב מאוד. עכשיו זה ימים של עמל, של הגיעה. מדרש קהלת אומר, אדם לעמל יולד. אדם נולד בעולם הזה כדי לעמול. כשאתה אומר לעמל, אומר המדרש, איני יודע איזה עמל אתה מדבר. אם עמל פה כתוב מדבר, או עמל תורה כתוב. אם עמל פה זה עמל תורה, הגיעה בתורה, והגית בו ימם ולילה, ובנהג ימם ולילה, ומתמסר על לימוד תורה בשמחה ובהתמדה ובקדושה ויראת שמיים, או
עמל, עמל בשר, רק אתה מדבר, עמל פיזי, עבודת פרך, נגיד, אחד בבניין, אחד בברזל, במתכת, בנגרות, בעץ, בהייטק, בכל מיני תחומים קשים, מכונאות, אז צריך להזיע הרבה, להביא את הלחם שלו. שתיהם עמלים, זה עמל בחומר, זה עמל בצורה, אבל ההבדל ביניהם הוא מהותי מאוד. אז כל אדם נולד בעולם בשביל העמל. השאלה, לאיפה מנותב העמל? אם העמל מנותב לעמל בתורה, אשרה באשר חלקו. העמלות בתורה ממתקת את העמלות מנקודות אחרות. וזה למעשה אפשר לומר שזה מה שהביא הגאון הקדוש רבנו חיים בן עטר, בעל אור החיים הקדוש, בפרשת ויחי, הפרשה הקודמת, כיבס ביין לבושו ובדם ענבים סוטו. כיבס ביין לבושו, זו יינה של תורה, ובדם ענבים סוטו, אלו ייסורים. ביר אבא אהוב היקר וחביב עלינו, כישון עינינו רבנו יורם מיכאל זכות הגן עלינו, כיבס ביין לבושו, זו יינה של תורה, זה מי שעוסק בתורה. שעצם זה שאדם קבל לעבוד תורה ועמל בה, מתמיד בה, כבר מתקן את נפשו, רוחו ונשמתו, מחפר כל עוונותיו, זוכה למדרגות נעלות, זוכה לקדושה עליונה, זוכה לסייעתא דשמיא גדולה, וזה עצמו מביא אותו למקומות מאוד מאוד יפים. אז זה כיבס ביין לבושו, זה יינה של תורה, ועצם לימוד התורה מתקן אותו. ומי שמבקש בעל תשובה, חפץ באמת בתיקון נפשו, לפני כל הצומות והסיגופים ועניינים שיעשה, קודם כל יזהר כבעל עול תורה. עול תורה ברמה חברים ושסה גידים. ברגע שהוא מקבל עול תורה ברמה חברים ושסה גידים, זה עצמו כבר יביא אותו לגדולות ולישורות. זה עצמו יביא אותו לברכה מרובה. זה עצמו יביא אותו למקום מאוד מאוד יפה. כי באמת, כתב, וזה גם כתב רבנו עובדיה עליו השלום בימי עומר, בעל תשובה חפץ בתיקון נפשו, ידיח עצמו בממי התורה הקדושה. אין לך דבר שמתקן את נפש האדם כמו לימוד תורה. אין לך דבר שמתקן את נפש האדם כמו לימוד התורה. הלימוד תורה מתקן את האדם לאורך ולרוחב, יותר מכל התיקונים. גם אם אדם עובד עמל כפיים, עבודה קשה, עבודה מפרכת, לא יוותר לעצמו שלא יעבור יום בלא לימוד תורה. זכור לטוב, סבא האהוב והנעלה, רבי חנניה עליו השלום. סבא היה, שהיה בחוץ לארץ, היה שקדן גדול מאוד. גם בארץ היה שקדן, לא היה חסר. אבל בחוץ לארץ, היה לו תרדה כל כך של הפרנסה. גם היה תרדה של פרנסה, כמו כל אחד, אבל היה לו משפחה, עול של ילדים וכל מיני מצבים. היה קצת יותר קל, קצת. שבאו לארץ, תקעו אותם במושבים. למה? בשביל לעקור מהם את התורה. אז זה היה שלטון של המערך. ובאמת אני זוכר, כל רבני המושבים שהיו מזמני, היו כולם גדולי ישראל. גדול העולם. היה סבא, היה רבי פרץ מימון, היה רבי יוסף אלמושנינו, היו גאון העולם. פעם ספרתי עם אבא שלי, 12, 15, כל אחד מהם אף בדין ומעלה. כולם דיינים, כולם תמיד החכמים אמיתיים, כולם בקיאים בהלכה, כולם בקיאים בקבלה, כולם ידיהם רב להם. ידיהם רב להם ממש, בכל חלק בתורה. היית טבולים, ואם קיימה דאורייתא. אז אמרתי לאבא שלי, למה לא הלכו לירושלים? מה לא נתנו להם? תקעו אותם מושב מורכן, יהיה להם חקלאות ועבודה, ולאט לאט השכיחו מהם. ככה אמר לי אבא לבא שלום. ובאמת יבדקו את זה כל הדור הקודם, הרבנים של מי גדול העולם. היו ענקי רוח. ותרדה של פרנסה, ובלי ענר 12 ילדים, וחקלאות, לגדל ולהביא לשוק ולמכור את זה. זה היה עבודת פרך. עם כל זה,
אני מגיע עולה ב-9, עולה ב-10 בלילה הביתה, עד שיתקלח, עד שיוכל משהו, עד שישיב את הנפש למקומה, ידבר קצת עם סבתא, קצת ישמחו ביחד כמה דקות, עד שישן אולי 11, 1, 1 וחצי, את הכל קם, זהו מספיק. מה כל הלילה נשען, מה יהיה איתנו? מה היו עושים? קם, מתרגל, בקוד השחר, תיקון חצות, הקדמות, יאללה. לפי הסדר, הנה בגמרא דף יומי. יש לך בבבלי, עוד דף בירושלמי בלי נדר. עוד כמה סימנים של שולחן ערוך. יש לך רמב״ם על הסדר, מדרש על הסדר. יש לך זוהר הקדוש על הסדר, כתבי הערים יש לך. חסידות על הסדר. ככה עושים. בונים לסדר יפה, ואיתו מתחילים לרוץ. וככה עשו. עד שמגיעים לשחרית, נמצא עשיר גדול. אם זה יושב מ-1:30, אפילו מ-2 בלילה, עד 6 בבוקר, זה 4 שעות. 4 שעות זה יום בכולל, חצי יום בכולל, מה? הברך בא ב-9 בבוקר, עד 1 בצהריים, הידי המתוק הזה, בא מ-2 בלילה, עד 6 בבוקר. מצוין. היום אנחנו מתחילים שחרית ב-6 בבוקר. עמידה ב-20 ל-7. ועכשיו נעץ מאוחר. אז מה נעשה? מה נשען כל הלילה? מה, לא חבל על הזמן? לא חבל על הזמן? זה אכזריות לשון כל הלילה. אישה תישן, כן, היא לא מחובד מצוות עמוד תורה. אנחנו יכולים לבלות את החיים שלנו בשינה? מה נענה לפני הקדוש ברוך הוא מחר ישאל אותנו? מה ניתן לו מנחת עני? איזה רבע לדף יומי? אין לנו את הבושה, מסכן. זה ביזיון גדול לנשמה למעלה, לעלות בלי תורה, בלי כלום. וזה אדם לעמל יולד. שאתה אומר לעמל, אין יודע אם עמל פה כתוב מדבר, וזה העמלות בתורה, או עמל של יגיעת בשר. נו, אז למה זה יגיע בבשר? זה יש לו עמלות כזאת ולא זה. מי שבוחר בדרך שאתה אוהב ומתמסר עליה, הקדוש ברוך הוא עוזר לו. למה איך הם מתנהלים בני תורה? מה נראה לכם? יש להם כל טוב. כשם דואג להם. בני תורה אמיתיים שעוסקים בתורה לשם שמיים בתמימות ובמסירות, קדוש ברוך הוא עושה להם כל חודש ניסים. ניסים ונפלאות, ניסים ונפלאות, ניסים ונפלאות. קדוש ברוך הוא לא מרפא, עושה להם ניסים ונפלאות, השתבח שמולד, ממש השתבח שמולד. איך זה? למה זה? מכוח מה זה? בגלל שהם עושים לשם שמיים. ולכן אשר חלקו שמי שמתמסר בתורה הקדושה, מי שמתמסר ללימוד ולעסק התורה הקדושה, שמתעלה ומתקדש, זה גם, מעל הכל, זה גם דוגמה אישית יפה לבית, זה דוגמה אישית נפלאה לילדים היקרים, זה דוגמה נעלית מאוד לכל התנהלות של החיים. גם אישה יקרה, רואה שבעלו לבטלן, עם כל העמל שיש לו כל היום, העמל כפיים, זה נהג מסעית, וזה עובד בבטון, וזה עובד בבניין, וזה בכל מיני נושאים, חקלאות, וזה בהייטק, וזה עורך דין, וזה כל מיני עניינים. פתאום אתה רואה אדם הזה מתנתק מהכל, ועוזב את כל העולם, וצולל באיזה סוגיה, גם עבר לפעמים יום מתוק, לפעמים יום קשה, במקום לבכות מה זה הולך ללמוד תורה, הוא יושב בשיעור של הרב, הוא לא יודע ללמוד, וכל כולו בשיעור, הוא יודע ללמוד, זה גם זוכה לקרוא את הגמרא, את לשון הגמרא, קצת רש"י, זוכה להעמיק יותר תוספות, קצת מפרשים, שולחן ערוך, אפילו אין משפט למעלה, מה פסק אין משפט, תראה שמה, בציון דרך, ברמב״ם, בטור, שולחן ערוך, פותח ספרים, איזה יופי, לומד קובץ על יד הרבה, שעה, שעתיים, שלוש, שקורת רוח. סיפר לי, ידיד נפש, יקר מאוד, היה תקופה שהוא קצת התרחק, לפני הרבה שנים, קצת התרחק ותרחק מאוד. הוא עשה צבא והגיע לדרגות גבוהות מאוד, בחירות מאוד, עד שיצא מהצבא, יצא כבר בדרגה מאוד מאוד בחירה, קיבל מה שקיבל, נכנס לעסקים והצליח, אבל היה מאוד מאוד רחוק. במקורות, ההורים שלו מיוחדים מאוד, קדושים מאוד, אחים שלו, כל המשפחה נפלאה ביותר. אבל הוא ממש התרחק, ממש, ממש, ממש. יום אחד, אחד מהחברים שלו היה איזה אזכרה, אז כבוד, כיבד את החבר שלו הגיע לאזכרה, יש שם איזה שבעה, איזה משהו מעליכם, והגיע לשם,
בהשגחה פרטית היה אבא. אבא היה אז אברך צעיר אולי בשנות ה-30 שלו. ואז אבא דיבר, הוא מלא ולרבנים, התנתק מהכל כבר עד 20 שנה. כמעט לא זוכר דבר, ממש מתנתק. צורה קיצונית מאוד, השם ישמור. אבל לא נעים לו קום לצאת, תורי רב מדבר, ישר. אבל שמע, אדם חכם מאוד, בעקב מילה אחרי מילה אחרי מילה. תשמע, זה לא מה שאני מכיר, זה משהו אחר. זה מתוק, וואו, וואו, הוא נמשך, בוקסם, בוקסם, בוקסם. אבא גמר יצא לכיוון האוטו. איזה טרמפ שהביא אותו. הוא צעד, הוא ביקש את הרב שני אחת. אבא לחץ ליד בחמימות גדולה, כמו זה ידיד ותיק. הוא לא אומר כלום. אבא הסתכל לו בעיניים, מיד השפיל את העיניים. אמר לו, פלוני, אתה צריך ים של תשובה. הוא שפיל את הראש, אומר, אמת. שאלה, איך? אמר לו, תשמע טוב, מהלילה הזה, עד שיקח אותך השם בגיל 120. כל לילה באחד וחצי נגמר לך הלילה. אחד וחצי אתה על הרגליים, כל שבת. זה וזה הסדר שלך. בתוך זה גם אמר לו, ספר ראשית חוכמה לא יוריד לך לעולם מהיד. כוונה לו, תעבור יום בלי ללמוד בו. ואני עקבתי אחרי הידי הזה, המון שנים. היום זה כמו חצי יובל שנים שאני עוקב אחריו. הוא נשאר באותה מתכונת. הוא רץ על הסדר שהציב לו אז, מכות השחר, תיקון חצות, הקדמות, גמרא, מפרשים שלה, נושא כלים בהלכה, סדרים מסוימים, ספרי רב החסידות. הוא רץ על זה, והגיע למקומות נפלאים ביותר, ביותר, ביותר. אתה רואה שאין לך דבר של תיקון הנפש, יותר מאשר לימוד תורה, באשמורת, בבית הכנסת. אלא שיש להוסיף כאן נקודה. יש מעלה לאדם שלומד תורה גם בבית בלילה. אמת שעיקר לימוד התורה צריך להיות בבית כנסת, בבית המדרש, כמו שכתב אדוננו הרמב״ם שבוע שעבר ההילולה שלו, כתב ג' תנאים לזכור לימוד תורה: כל הלומד בבית מדרש לא מרום שכח, כל הלומד בכל רם, וכל היגיע ותלמודו בצנעה מחכים. אז בבית המדרש, בכל רם ובצנעה. זה שלוש תנאים, בית מדרש. צריך בית מדרש. וזה מובן. אלא, שגם הגמרא בתמיד, למד בית מביאה, והעתיק את זה הרמב״ם ומרן שולחן ערוך. הרמב״ם, ויכול תלמוד תורה, מרן שולחן ערוך ויורה די הרש מבב, הביאו, כל בית שאין נשמעים בו דברי תורה בלילה, חס ושלום משוחלתו. עיקר השמירה והגנה של הבית זה לימוד תורה. לכן, אדם יחכם. יכול למשל, נגיד, קם שתיים בלילה, תרגן. אחרי מצד שני, גם אדם יודע שאפשר בבית, או תוך דקה עשה עליית נשמה על השולחן, יעשה ככה, יאללה, נרדם, פתאום הגיע 5 בבוקר. זה לא מריכוז, זה מעודף ריכוז. אז מה יעשה? עדיף שיקום יצא לך למקווה, בדרך כלל לבית כנסת. אבל אדם יכול לקרוא בערב איזה חצי שעה בבית, בשולחן שבת, ככה זה מנגינה של תורה. אם קם בבוקר יכול תיקון חצות, בקוד השחר, תיקון חצות הקדמות, לעשות גם איזה משהו בבית, יש בזה קדושה, שבת קודש. מה שאפשר לעשות זה טוב. אבל אם אדם זכה שהוא, יש לו מקום קבוע בכנסת, גם ברוך השם זוכה להיות מעשר הראשונים, זה מעלה מאוד גדולה. נגיד, לימוד תפילה בשעה 6, יש זוכים לבוא ב3, ב4, ללמוד תורה לפני, זה מעלה גדולה, רק צריך להיזהר שלא לשיח שיחה בתלה. מה אמרו בחדשות, מה אמר זה, מסכן קרה לו ככה, מי שבא לפטפט שמה שלא יבוא, זה ממש מפריע. זה מסלק את השכינה חס השלום. אחרי שאדם ישן, הנשמה שלו עלתה למעלה, כבר היא חזרה, היא במקום אחר לגמרי. חייב לקבל אותה מתוך תורה, מתוך קדושה, מתוך ברכה, מתוך יראת שמיים. מי שעושה ככה זוכה למעלות מאוד גדולות, וכדאי מאוד מאוד להשתדל ולהתאמץ במצווה הגדולה והקדושה הזאת. אז
בית כנסת נקרא מקדש מעט, והשכינה מקדמת לבוא לבית כנסת אם יש שם עשרה שמשלימים לכללות מרכבת השכינה. הזוהר שלפנינו של השבוע יבר לנו כי אלו עשרה צריכים להימצא יחד בהגיע זמן התפילה, וכל המתפללים הבאים אחריהם משלימים את פרטי מרכבת השכינה ומקיימים מצוות ברוב עם הדרת מלך. פעמים זוכים שיש קבוצה של אברכים יקרים, תלמידי חכמים שעוסקים בתורה בלילה, נגיד מחצות עד הבוקר. זה באמת זכות גדולה מאוד, וחלקנו אנחנו כל זרענו עמהם לעד, אמן. הם רק צריכים לשים לב שנכון שהם הגיעו מוקדם בבוקר, נגיד הגיעו ב-1 בלילה, ב-12 בלילה, ב-11, אנחנו שאלנו, השנים שהיינו בכולל, אז היינו ב-10:30 כבר מתחילים, ממש מוקדם, רוב המקום מתחילים בסביבות 12:00, 1:00, זה זכות גדולה מאוד, זה היה רצון גדול, כל לילה כזה, זה שווה תיקון קראת אחד, זה מאוד מאוד מקדש את האדם, אבל בכמה תנאים, א', אין שיחה בטלה, ב', אין אכילה ושתייה, זה כוס תה, כוס קפה, פה שם, לא נורא, אסור לאכול, מה שאסור לאכול, ורבותינו הפוסקים, היינו מי שישן בתחילת הלילה, חצי שעה, שעה, שנת קבע, ומעלה, אסור לאכול לפני שחרית, אם כן רעב, אז כתב מרן שולחן ערוך, הרעב בעצמי בכלל החולין, זה יכול כדי לשב דעתו, אבל ברמה התיקון נכון שלא לאכול, אבל, אם לא ישן בכלל בתחילת הלילה, יכול כן להקל, לאכול, גם על פי הקבלה. על פי הפשטנים גם ישן, כי אם עוד לא הגיע לו את השחר, יכול לאכול. על פי המקובלים, אם ישן, לא יאכל. לא יאכל. אבל, אם לא ישן בכלל, גם על פי המקובלים יכול לאכול. וזה אמור עד לו את השחר. היום מה את השחר? בסביבות 5:40. 5:40. כאשר שעה אחרי, דנס, אבל השעון קצר, והזמן הזה הוא זמן של עת רצון גדול מאוד. מכל מקום, מי שעוסק בתורה אז, המעלה שלו גדולה עד לרקיע. יש לו עת רצון גדול, יש לו עת רצון גדול מאוד, ויש בכוחו, בעזרת השם, על ידי לימוד תורה, בתמימות ופשטות, לפעול ישועות. הקדוש ברוך הוא מחבב מאוד מאוד את אלו שעוסקים בתורה מאחר חצות לילה. יש להם הרבה הרבה חשיבות לפני השם, והרבה הרבה מתיקות ונעימות וערבות. והשכינה הקדושה מאוד מאוד מחבבת אותם. ולכן אשרי אלו שזוכים להיות יגעים בתורה הקדושה, בצנעה, בשמחה ובקדושה, בזמן הראוי והאגון להם, שבזמן הזה של אחר חצות הלילה. עכשיו תראו, השכינה הקדושה הביא כף החיים, היא מצטרף לכל בעשרה שכינת השריה. הראשון שמגיע מהעשרה, המעלה שלו מעל כולם. שנזכה תמיד להיות הראשון מהעשרה. זה אין קץ לגודלו, למעלתו ולמתן שכרו של הראשון שזוכה להגיע להיות מהעשרה הראשונים. אבל, רבותיי החשובים, צריך לשים לב שיוצאים מבית הכנסת לא להיות הראשון מהעשרה האחרונים שיוצאים. נגיד היו 30 איש במניין, זה מהר לעבודה בסדר, מהר לילדים בסדר, נכון, מקובל מאוד, מובן מאוד, יש לו ילדים קטנים, לקחת לגן, לבית הספר, למוסדות חינוך בטח, היה לכם סיים תפילה מאוחר, 7:15, 7:20, זה מאוחר. אין בעיה, יצא לך איתם. הקדוש ברוך הוא שמח גם ביציאה שלו, אבל שלא יהיה הראשון מעשה, נשארו הכסר, אל תצא, תחכה, תקח עוד איזה פרק תהילים, עד שזה מישהו יצא. שאתה תחק,
אם יצאו שתיים יחד, קצת יותר קל. אבל השרים שנמלט מזה. שיחכה עוד איזה דקה שתיים, מדעת השמן אחת לפני השם. אבל לא יהיה הראשון מהעשרה שיוצא, שגורם לסילוק השכינה. מעלה גדולה לראשון מהעשרה שנכנס והאחרון שיוצא. גלים חביבות גדולה ושמחה עצומה לפני השכינה. אלו שגם זוכים ללמוד לפני התפילה, בלימוד ברצף, בלי שיחה בטלה, בלי שום עניינים של חולין, בלי שום שמיים, הענבה וקדושה, גם מובטח להם שפרנסתם מזומנת להם מהשמיים. מחילה, תביא לי חלב הארץ, חלק א'. אם יש לכם בבית חלב הארץ, בפרט המהדורה החדשה, הכריכה החומה, אבל גם אם לא, גם המהדורות הישנות גם אפשר. תפתחו חלב הארץ, פרק חלק א', תקשו לספרייה, פרק א', חלק א', פרק ג'. תודה רבה. הנה, אני קיבלתי את המהדורה הישנה, אבל יש את המהדורה החדשה יותר מעודכנת, אבל מספיק לי בעזרת השם. תפתחו חלב הארץ, פרק ג', ענף ב'. ענף בית, הנה. כמה מעלות גדולות זוכה מי שעוסק בתורה אחר חצות לילה. למעשה זה כל הענף בית. כל הענף בית למעשה כולו סביב זה. כל הענף בית מקיף את בפרק ג' את המעלה של אלו שעוסקים בתורה מאחר חצות הלילה. תסתכלו רבותיי, איזה דבר נפלא יש כאן. קודם כל שקדש ברוך הוא מסביר מזיו השכינה, ומה שאמרו בגמרא מלאכות קופיות, תמיד אחר כך הם עוסקים בתורה בלילה, מעלה עליהן הכתוב כאילו עוסקים בעבודת הקורבנות שבבית המקדש, בני מרא בימינו, שהמעלות אשר כל ירד לי, הנה ברכות אדוני, כל עבדי אדוני עומדים ואת אדוני בלילות. ונקרא אהוב למקום ברוך הוא, דיוקנו חקוק למעלה, הקדוש ברוך הוא משתבח בו ואומר זה בני, גורם ייחוד למעלה, לקראת סוף הענף, מפחדים ממנו כל המקטרגים, כל המסטינים. הנה עכשיו יש קורונה משתוללת, זה תוצאה של קטרוג. מה נראה לכם? אלה שעוסקים בתורה בתמימות לשם שמיים, שייך להם שמירה והגנה, זוכה להיות גופו ונשמתו שמורים. הקדוש ברוך הוא כביכול השמיעני את קולך, מכניע את הקליפות, ניתרים מחשבותיו, זוכה להחכים בתורה, זוכה שמגלים לו רזי תורה, נקרא עבד השם, פרנסתו מזומנת לו מהקדוש ברוך הוא, מעלין עליו כאילו הקריב זבחים, חודשי חסד נמשך עליו, זוכה לקבל הטל של תחיית המתים ומחייהו. יש אדם חי, אבל הוא מת חי, גם שהוא חי הוא מת, בלא שום חיות, והוא מחיה אותו, מכניס בו נשמה, מכניס בו חיות, גם אחרי אריכות ימים, זוכה לקום בתחילת המתים שמח, נקרא ירא השם, זוכה להיות כופה למקטרגים, לוחם וכובש בזה את יצר הרע, במשך כל היום כולו, יש אחד יצר המתגבר עליו, יש אחד הוא מתגבר על היצר, למה? שקם בלילה, ועוסק בתורה, בחלב הארץ, תראו בפרק א', ענף ג', שלוש מעלות בהשכמת הבוקר, הבנו כמה מעלה גדולה, כמה סגולה יקרה, שאדם זוכה להקדים את ההשכמה שלו, לחצות, קצת אחרי חצות, הוא עוסק בתורה הקדושה, זה משמח כל כך את השם, זה נקרא אוהב השם, זה שגם לפני עלות השחר נקרא עבד השם, עובד השם, יש אוהב השם, אהבה זה מעל הכל. יש עבד, זה גם מדרגה, אבל פחות מאהבה. ויש לא תואר לו ולא אדר, שקמים בשמונה, בתשע, שלא נהיה שם לעולם חס ושלום. אנחנו כל זרם תמיד נזכה להיות משקיעים מקום. ואין אמת שזריזות בהשכמת הבוקר
תורה על אהבת השם, אנחנו ניגע בזה מיד. הקדוש ברוך הוא פמליה של מעלה, מברכין אותו, הוא ראה בנים לבניך, גם מתעורר על ידי זה לתשובה מעצמו, ולא צריך לאיסורים לחפר עוונותיו. יש כל מיני איסורים שבאים לאדם, של העוונות שלו, אבל יהיו שקמים בלילה, ועוסקים בתורה, מתמסרים על התורה אז בשעות של הלילה, 3 בבוקר, 4, 5, כל יום, אז בלימוד עצמו הקדוש ברוך הוא פתאום אומר לו, אתה יודע, הנושא הזה לא טוב, תעשה תשובה, תחזק בזה, זהו, פתאום כל האיסורים בדלים ממנו. לפעמים אדם מרגיש כמו איזה חילאה, מרגיש מרוחק, הרב לא הרחיק אותו, המעשים שלו הרחיקו אותו, המחשבות האסורות, המעשים הלא צנועים, החוסר זהירות בלשון הרע, החוסר זהירות בדיבור אמת, החוסר זהירות בשמירת הברית קודש, שמירת העיניים, זה בורא קליפות, בורא מזיקים, והם גורמים שאדם נהיה מרוחק. אף פעם הרב לא מרחיק, חס ושלום למה להרחיק? יש אהבת ישראל, לכבד כל אדם באשר הוא, כל יהודי באשר הוא, אלא כמו שהנביא אמר, עוונותיהם הם מבדילים בינם לבין אלוהיהם. לפעמים אדם נופל עמוק באיזה בור, לא יודע אחר כך איך קמים משם. אבל מה העבודה שלנו? מה העבודה שלנו? עוד תורה, בפרט עוד תורה של הלילה, תורה שישית הבהירות, יש גם שקט, כל כדור הארץ דומם, שלב שקט, אפשר להגיע למדרגות נשגבות. מובטח לו שבניו לא ימותו בחייו, שנאמר יראה זרע יאריך ימים. הם שעוסקים בתורה בלילה, מאחר חצות עד הבוקר, או לפני התפילה, איזה שעה, שעתיים שלו, זוכה על ידי קימה, נתגלה הרצון, התגלים החסדים. נקרא סומך את העולם, זוכה להיות העולה במדור העליון הקדוש, ולא לבקש רשות מאף אחד. נכנס כחשקו וכרצונו, זה נקרא עייל בכל תרעיל, נכנס בכל השערים, וילד עם חבידה, אף אחד לא יכול לעצור בעדו. עולה נשמתו לפנים כבן בית, עולה למעלה כמו אחד מבני הבית. אף אחד יכול להגיד לו משהו. מי שיכול להגיד לבן שלך נכנס הבית, מי שיכול להגיד לו משהו? אל תיכנס, זה הבית שלי, מה זה אל תיכנס? אותו דבר, כבזיין, מובטח לו שיהיו מזונותיו פרנסתו מוכנת, מזומנת לו בנחת ולא בצער, ברווח ולא בצמצום, בהיתר ולא באיסור. כף חיית נקרא צדיק, כף תהיית ניצול מכל מיני צרות. למד עליו נאמר קרוב אדוני חוק קרוב, כל אשר קראו באמת. למד אלף תפילתו עושה פירות ופירי פירות. פתאום שזה עקרה, הוא התפלא עליה בתמימות נפקדה. פתאום איזה אדם הרבה שנים מעוקב זיווג, פתאום מצא זיווג שלו. בחורה מוקבת זיווג, מצא זיווג שלה. זה אין לו בית, הנה השתבח שמולד, שמשלח לו בית. אין לו פרנסה, דאג לו פרנסה. זוכה שהקדוש ברוך הוא אומר, זה ראוי לברך אותי. זה עבדי, כמאמר הקדוש שאמר לו, הנה ברכו את אדוני כל עבדי אדוני, העומדים ואת אדוני בלילות. מי נקרא עבד השם? אומר הקדוש ברוך הוא, אלה שעוסקים בתורה בלילה בבית המדרש. לכן לא צריך להגיע 2:30, 3 בבוקר, לא משתלם נשאר לישון. אישה תשאר לישון עד 6, מספיק לה. אבל אדם ירא שמיים, לא צריך. לא צריך, מה זה שמה? בגמרא, אמרו פעם לרב חסדה, אולי נביא לך זכרית, תנוח קצת, אולי זה, אולי, אולי. אמר להם כיום הרחד נעימי והוא טובה. דיבויים שזה משן המון המון זמן. האמת אני כמה פעמים זכיתי לעבור ליד בית העלמין, ראיתי ככה שטיח של מצבות, שיש כאלו מיטות לבנות, אף פעם לא ראיתי שמישהו זז שם או איזה מצבה קופצת או משונה, כולם ישנים טוב, שקט, אין מוזיקה, אין כלום, רק יש מקומות ככה, מחשבים, עושים שם מוזיקה, עושים תיקונים, אם זה תיקונים או קלקולים בלילה, ובמקומות נורמליים אין כלום, הכל בסדר. אז מה אנחנו לומדים כאן רבותינו? מה אנחנו לומדים? כמה מעלה יש? לא שמגיעים מבית מדרש בלילה, 3, 3.5 מספיק, אבל אחרי מקווה, זה לא דומה אדם לפני מקווה, אחרי מקווה. גם לא קשור, שימש, לא שימש, עשה, לא קשור. מקווה זה המפתח, זה סוויץ' של החיים. מקווה זה המפתח של היום. אני הייתי ילד אולי בן 10 שנים, אולי פחות, אפילו אולי בן 8.
אבא שלי, הרב שלום הרב יורם, אמר לי משפט, משפט. אמר לי, תשמע בני, בעיניי ככה, אני מצטט לכם, בעיניי, יום בלי מקווה, מחוק מהיומן. ואז לא שיכלול כמו שיש היום במקוואות, מים נקיים כל כך, צלולים, מחוטים גם כל כך, בלי נער הכל סטרילי, יש מים חמים, אז מחילה היה מקוואות, הייתי טובל בתוך גלר, מרק. אוי, איזה בעיות היה שם. אף פעם לא ביטל. היה מוסר נפש הזה. היה מוסר נפש הזה. מוסר נפש. התקלח לפני אחר, לא משנה. אבל מוסר נפש. היה פעם בארצות הברית, ענייני ישיבה. לפי שהיה בו, סוגר טיסה, הכל מקום בדק, יש מקווה באזור? כן, כן, הכל בסדר. אמרו לו, כן, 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 בסדר. הגיע שם. הוא רוצים תהיה שבת, יש ככה, ככה, אותו. אף פעם לא יצא שבת, היה קשה ללמוד לצא שבת. זמן נחיד עם המשפחה, אבל היה עדין. צורך הישיבה יצא. היה שבת קודש. איפה מקווה? כאן, זה 10 קילומטר. 10 קילומטר. זה ברגל. אמר להם מישהו, לך, לך. 10 קילומטר. 10 קילומטר. הנה תהלך, הנה תחזור, שעות. מה עשו לפסס, מה קרה לך? יום בלי מקווה. מה קרה לך? מה קרה לך? אין דבר כזה בלי מקווה. כמעט, כמעט אף פעם לא פספס. כמה חשוב שאתה מידע את זה. אני זוכר שהיה בא משיעורים שלו ברחבי הארץ. שעות הקטנות של הלילה, קרוב לשעות הקטנות. תבוא לבא מקווה. יאללה, גם עלה לבית נח שעה, שעתיים, שלוש. שלוש, שלוש וחצי, קם, יאללה, תובל, עולה לבית מדרש, זו יום חדש. עד שעה שמחליפים יום עם 8-9 שעות שינה, משתובבים מצד לצד, היה זה מתרפק על הסוגיות. תובל, עולה. הטבילה במקווה מפרידה כל הקליפות מנפש האדם. מתארת את האדם. יש רע אדם שלא מפסיד אף פעם טבילה. בכלל שמגיע הזמן של המצווה הזאת, כמה זה חשוב. תראה בבית כמה היא מתארגנת, כמה זה בשביל לזכות לפעם אחת בחודש דיים. אדם יש לו זכות כל יום, לא לפספס. בחלב הארץ, חלק חמישי. תפתחו, שיהיה לכם זמן, ענף א', כל הענף א'. עכשיו דיברנו בשבחו שמי ש... זוכי לטבול, מה אפשר לזכות הידיים מקווה? פעם הבעל שם טוב חזר שמח מאחד עליות נשמה שלו. מולה ברוך השם, הגעתי למעלה להסכם שטבילה שיהודי טובל בבוקר שקולה כמו טענית יום אחד למעלה. כמה זה חשוב. זה גם מתאר את האוויר של העולם, מלא קליפות, מלא מסיקים, מלא אירועים בישין, מלא רוחות רעות, מלא אינטרנט, מלא תמונות לא צנועות, מלא דברים לא תיאורים, שונה, חילות, שקר וכו'. וזה באופן אוטומט נדבק, אדם עובר בעולם נדבק, תעמוד ליד אש, לא ידבק בחרך של אש. חלק, האוויר של העולם מלא קליפות, גם לא תעשה שום חטא, שום אבון, מתמלא קליפות. ואם אדם חוצה עוד יותר, זה מגנט לקליפות. הם נדבקים אליו בלהקות, להקות, להקות, להקות. אז מי שומר עלינו? מי מציל אותנו? מי יסייע בידינו? תפילה במקווה. תראו חלב הארץ, חלק חמישי. תעברו על כולו. יפרד על ענף ראשון. אתם ממש תשמחו. להתאר אתכם. יפתח לכם הרבה הרבה נתיבות. הרבה הרבה שערים. פתאום תראו שהפרנסה מזומנת מהשמיים, פתאום תראה יש את הבח שם עוד יש שפע. תגיד יש את הבח שם מה עושים בכסף. כן. יבוא ברכה גדולה, פתאום תראה כל קל, כל מספר קטן עליך. התארה תסגל ברכה אינסופית. אחרי גם שאדם קם בבוקר, זוכרים עוד תורה בלילה, שיבוא מתוך מקווה. אני זוכר שבשנים שהייתי בלילה, שאני תקול ללילה. התנאי שלי מהברכים היה שאין דבר כזה לבוא ב10:30 תחילת הסדר בלא מקווה. אין דבר כזה. לא תבלת, אל תיכנס בכלל.
אבל לא הפרע לנו. פעם איזה תקלה במקווה, אולי אפשר לפתוח, השגנו מפתח לבד. אז היינו חייבים לטבול מאוחר בלילה, לא בעשר. אז דאגנו זה. אז בחצות עשינו רגע הפסקה באחד ככה, חצי שעה כל האברכים טבלו וחזרו. אבל אין מה לעשות, זה טהרה גדולה. גם לא צריך להתעכב שם כל מיני מספרים שעשה טבילות, או כל מיני עניין שותק, או מעניין, לא צריך, תמים וטהור, תמים תהיה משם אלוהיך. עיקר הטבילה זה טהרה, כוונה נכונה, לב נשבר. תראו מה שכתבנו בזה בדרת השמניותנו, בחלק חמישי של חלב הארץ, יפתח לכם הרבה הרבה שערי שמיים. לא תפספסו את זה. תזכרו, לא דומה אברך שטבל כל בוקר, אברך שלא טבל כל בוקר. לא דומה אברך שמחבר ספרים. הוא טבל כל בוקר שהספרים שלא מתקבלים אוכל העולם. יש בהם קדושה מיוחדת. לבים שלא טבל, ושמח כל מיני קולות. זה לא אותו דבר. הקדוש ברוך הוא עושה לו חפציו. אז אלו שזוכים לבוא לבית כנסת בשלוש, או שחצי הבוקר, אחרי שהם גם טבלו במקווה. עם הענבה, יראת שמיים. שכינה שורה עליהם. קדוש ברוך הוא נותן להם מציאות חנכות של חסד. כל מי שראה אותם משתוקק להתקרב אליהם. משתוקק להתחבר איתם. תגידו לי באיזה סופרמרקט מוכרים מציאות חן. אין, מי יכול לקרוא את זה? לא סופר פרעה ולא זה. וזה הקדוש ברוך הוא מחלק מתנה. גם בסגר. גם בקורונה שמחלק מתנה. איזה מתנה מציאות חן. חודש החסד למי היא? למי שעוסק בתורה בלילה, או אפרט לימוד תורה בזמן טהור, שזה חצות עד הבוקר, בשעות האלו הכוונה, ועל ידי תהורים, זה עם ישראל תהורים, ובתהרה, אחרי תהרה שמקווה. לא יעשה חשש קורונה, לא קורונה, שטויות, לא נכון, לא צריך לא לפספס את הטבילה הזאת בשום אופן. הכמות חלור שיש במקווה, תרצה או לא תרצה, יותר סטרילי עם כל מה שאתה חושב, כל מה שאתה מכיר. יש המון המון אכלור, לא לפחד בכלל. גם בלי אכלור לא לפחד. נאמר עליו, קרוב אדוני חוקריו חשקרו באמת. תפילתו עשה פירות ופירי פירות. זוכר שהקדוש ברוך הוא מחזיר לברך אותי. זה זוכר לשים שלום בשמיים ובארץ. גורם שעשועה ושמחה לפניו יתברך. מן השמיים גוזרים מעליו תחייה, שיזכו לאורך ימים ושנים, דשנים ורעננים. כמו שמציאו דוד המלך, שנגזר עליו בהתחלה שיהיה נפל, אבל אף על פי כן, יען כי היה גלוי וידוע לפניו ידבר שעתיד לקום אחר חצות, דין גרמה, זה גרם שיזכה לקבל חיות, 70 שנה לחיות על ידי זה. וכן זכה גם כן למלכות ובניו אחריו, לדוד זה זורת עולם, שהגמרא אומרת ברכות, מעולם לעבור על דוד המלך חצות לילה בשינה, חצות לילה קום להודות לך, המשפטי סדקיך. גם מיכה שכרו הרב של כמה חצות, אמרתי כמה חצות שהקדוש ברוך הוא קורא לו אחי וראי, בו אני ואתה נתן לי בגן עדן כביכול. נשמתו ממש כשורה בעולם הבא, מכל מקום. האיש שזוכה לעמוד על משמרתו בחצות הלילה, אחר כך ייתן לי בו שלא תהיה כוונתו בהשכמה בשעות מוקדמות לזכות לכל המעלות או כדי להתפאר בפני הבריות. לא מכיר מעשה להתפאר עם בית כל הטעם שלו, לא יודע שלא מקבל שכר אפילו בר בינן להפך. כוונתו לשמיים, שם שמיים, שכן ציוונו השם, שיהיה נחת להשם מה שנתאמץ בתורה הקדושה. אולי נזכה על ידי זה לעוד נדבך של קרבת השם, של דבקות בהשם, של אהבת השם. וזה יזכה את האדם למעלות גדולות מאוד. לכן מי שיש לו לב, יזכור תמיד את הדברים הנ"ל שהזכרנו עכשיו. ויתגבר על יצרו לו קום מזרזות. כי מי שמדלג על הערים, יעסוק בתורה בשמחה, בהתלהבות, בחשק, עד אור הבוקר. עד אור לישרים, עד בוקר אור לישרים. יזכה לעולם הבא, כל הצדיקים, הקדושים והטהורים. תראו איזה יופי. איזה יופי, איזה יופי, זכינו עכשיו, והחכמנו. אם יש לכם את המהדורה החדשה, ארומה, תעבור עליה, אתם ממש תשמחו. גם לעניין של הזריזות בהשכמה. הזריזות בהשכמה היא תעשה חי גדול מאוד. רק כשאדם מזדרז בהשכמה, הקדש ברוך הוא מפליג מאוד מאוד בשכרו, וגם יש לו זכות גדולה. הנה, תראו, פתחו, אתם קוראים אותו כרך,
פרק א' ענף ב', סעיף ד'. רבותינו הקדושים הפליגו מאוד בשבחו של מזדרז לקום השכמת הבוקר לעבודת בורית בך, שמורה בזה על אהבת השם בוערת בקרבו, משום דעזה מאוד אהבת השינה, בפרט בבוקר בעת עלות השחר, שבזמן הזה שינת האדם עמוקה וערבה יותר מכל הלילה. בכל זאת הוא זווח את אהבת גופו למען אהבת קונו, אשרה ואשר חלקו, גדול סחרו נוכח פני אל עליון. ואף שיש לאדם סיבות רבות ומוצדקות שמחמתן לא יוכל להשכים קום לעבודת השם ידבר, כגון שלמד תורה עד מאוחר, שעסק במצווה זו ומצווה אחרת עד שעה מאוחרת, כיוצא בזה, בכל מקום עם השכמת הבוקר נפגעה מכך, סימן ברור שאהבת השם שבקרבו לוקה בחסר. היטיב לעשות אם יפעל למען שיפורה מהר ככל האפשר. אמנם, כאשר זוכה להשכים קום על אף כל הנעל, סימן ברור שאהבת השם גדולה ועצומה מקננת בקרבו, בתוכו רצוף האהבה תאורה לקונו. וזהו הכוח המניע שהיה בליבו של אברהם אבינו עליו השלום, הזדרז להשכים לעקוד את בנו, מטעם שהייתה דעתו קשורה בחשק גדול ונמרץ באהבת הבורא יתברך. כמו כן אמרו חכמינו שבת פיוו, כל עליותיו של משה רבנו בהשכמה היו, תנא, משה בהשכמה עלה, בהשכמה ירד. למה? כמלות קודשם, שאדם רוצה להתעלות בעבודת השם יתברך, פחת מוישה, צריך שיהיה זריר וזריז בהשכמה, השכמה עלה, התעלות. מפסיק לישון עד מאוחר, קום מוקדם, 2-3 בלילה, יאללה די, מספיק לישון. לעבודת הבורא, כוח, צירוף, שתי כוחות אלו, יעלה מעלה מעלה, מעלת התורה ויראה. וכלל הכל, מידת הזריזות היא מידה גדולה ונפלאה, החל מלימוד התורה וקיום המצוות וחלה בשאר ענייני החומר הנפסדים שמענייני העולם הזה. לפיכך מצינו שמידה מפוארת זו בחרו כל הצדיקים לאורך כל הדורות להיות הראש והעטרה לכל שלב בסולם עלייתם בעבודת הבורא יתברך, לפי שבעת שעשו באהבה רצון השם ממצוותיו, נתבעת לאהבת גופם ונתדבקה דעתם באהבת הבורא יתברך יוצר עולם. בדרך זו זכו להשלים באהבה את רצון יוסרם. ושכר הזריזות, השכמת הבוקר אין לתאר, שכן מציעים דברי רבותינו, שפליגו עד מאוד בשבחו, וגודל מעלתו ושכרו הרב הצפון למזדרז, להשכים קום לעבודת השם יתברך. עבודתו יתברך שמו. ויותר תגדל תפארתו אם יזכה לעמוד ממיטתו בחצות הלילה, לעבודת בורו, מה יופיו ומה רב טובו. חיבת הקודש, נמנה מעט מזהיר משכרו. א', זוכה אלו שמשכימים קום, מזרזות, חצות, אחרי חצות, לפני עמוד השחר אבל, צריכים להיות מהעשרה הראשונים, ללמוד תורה בבית כנסת, לפני התפילה, בבית, א', מכניע את יצרו הרע, יש לו יצר הרע קשה, הסגולה לכניע את יצר הרע, שכים קום, 2', מוליד בליבו אהבת השם, ג', 3', זוכה לאמונה שלמה בהשם יתברך, 4', זוכה לפתיחת שבילי השכל, כמה צריכים מאמצים עליונים לפתור את נתיבי הדעת, נתיבי השכל. איך אפשר? הנה, תקום מוקדם, תשכים מקום כל יום, בלי שום שיחה בתמי שפתח את העיניים, שום מילה בתלה בלא נדר. מקווה, פקות השחר, תיקון חצות, הקדמות, איזה לימוד תורה לפי הסדר, כאיש גבורתו, לך לרב, יעזור לך לחבר סדר לפי הגובה שלך, לפי ההבנה שלך, לפי ההכלה שלך. תתחיל, תקבע קביעת עתים, גם תתחיל לסיים חלקים בתורה, אתה תהפוך להיות אדם שמח. אדם שלומד תורה הוא נהיה אדם שמח. זוכר להיות מתלמידיו של אברהם אבינו עליו השלום. זה 50-60, זכותו עומדת לבניו, יש הרבה שמירה על הילדים, הרבה הגנה עליהם, על הבנים, על הבנות, על החתנים, על הקלות, על הנכדים. זה חשוב מאוד. זוכר להיות מכלל נוחלי חיי העולם הבא. זוכר שתפילתו נשמעת, מסגל לבניו נפש ישרה. מלבד כל האמור, עוד נודע שכתבו רבותינו הקדושים עליהם השלום, שבכל יהודי גנוזים כוחות עצומים החבויים בנפשו, והידי שמתגבר לעמוד בזריזות בבוקר השכם על עבודת הבורא יתברך, זוכר שמתגלים אותם כוחות החבויים בו ובנפשו.
וזהו סוד יתגבר כארי לעמוד בבוקר. זהו כוונת הכתוב, הן עם כלבי יקום וכארי יתנסה. ראינו שהמשקים בזריזות בבוקר לכבוד קונו יתברך מקבל כוחות של לוי ושל אריה כאחד. כוח זה מתעורר בקרבו חשק עצום לרוץ אחר עבודת השם יתברך, כלבי וכארי ממש בבחינת כארי אדוני ילכו כארי ישג. כמו שאמרו בזוהר הקדוש, פרשה שלנו, זוהר שמות, דפי עמוד ב', אלמלא אבו ידין בני נשא, אם היו יהודים בני אדם, רחים מותה, אהבה, דרחים קודש בריחו לישראל, שאוהב הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אהבו, היו, שאגין ככפיריה, היו שואגים כמו הריות, למרדף הבטרה, לרדוף אחריו, לדבוק בו, בהשם יתברך. גם על ידי זה זוכה לשחוט את יצרה, ממש, זוכה להתעלות ולהתקדש. אתה מוצא אצל כל אבותינו שזה היה דרכם. כבר בימות העולם, מי שיש לו חל בארץ, שתחו בענף ב' באות ח' ביונים אות י' ב' במיטב הארץ אות י' ב'. כבר בימות העולם, מצאינו לאבותינו ורבותינו גדולי האומה, אדוני הדעת, שדווקו בכל מודם בעניין קדימת ההשכמה ללימוד התורה ולתפילה, ונתנו דעתם שתהיה תפילתם בהשכמה דווקא, מטעם שקבלה הייתה בידם, שתפילת ההשכמה רצויה היא לפניו התברך מאוד, וכן אתה מוצא לאורך כל הדורות שזהו הייתה דרכם, שזו הייתה דרכם של כל אבותינו ורבותינו צדיקי האמת, כמו שאמרו במחילתא פרשת בשלח פרשה היא, והיא באשמורת הבוקר. אתה מוצא שתפילת הצדיקים נשמעת בבוקר, בבוקר מוקדם. אתה מוצא תפילת הצדיקים נשמעים בבוקר. למה, מה הקשר? תראו, בוקר של אברהם מנין ושכם אברהם בבוקר קודם, בוקר של יצחק מנין ולחוש שניהם יחדיו ושניהם ישכימו יחד בבוקר, בוקר של יעקב מנין ושכם יעקב בבוקר ויקח את דבן בבוקר קודם, בוקר של משה מנין ושכם משה בבוקר ויעלה להר סיני, בוקר של יהושע מנין ושכם יהושע בבוקר ויסתרו מהשיטים, בוקרו של שמואל, ששקול כמו שבארון שנאמר, והשכם שמו לדעת לקראת שאול, בוקר. בקרים של נביאים עתידים, לעמוד מנין, אדוני בוקר תשמע קולי, בוקר יוכלך ואספה. בוקרו של עולם הבא מנין, של מהחדשים לבקרים, הבא אמונתך. וכן אתה מוצא, שאין הקדוש ברוך הוא העתיד להיפרע מן הרשעים בגיהנום, העתיד לבוא לבקרים, של הבקרים מסמית, כל רשע הארץ להחריט, מאיר אדוני כל, פועל לאבן. גם בזמן שמגיעו לעתידה, היא בבוקר. ירושלים לעתיד לבוא, כל בוקר ובוקר דינה יוציא לאור, שנאמר אדוני צדיק וקרבה ויעשה עוולה, ובוקר ובוקר משפטו ייתן לא, לא נעדיו להיוודע עוול בושת. ואחר קראת ים סוף מתן תורה היא באשמורת הבוקר, באשמורת הבוקר זה היה עם הנצח חמה. הרי אשרי אדם שזוכה להתעלות, להתקדש. הנה לנו זכינו לכמה מעלות היום ללמוד, בפרט העניין ההשכמה. אמנם הנושא של הזוהר על מעלת עשרה ראשונים, אבל כאן בלתי נמנע להכניס את העניין הזה של ההשכמה ללמוד לפני התפילה, ובלא נדר שבוע הבא אנחנו נלמד את המאמר עצמו שהכנו לשבוע. אבל שנזכה בעזרת השם חשבים מהחורף, גם תזכרו שבאתם מקודם מתחילת השיעור בשם הרב ראשית חוכמה רבי אליהו דוידש זכותי הגן עלינו, שלימוד תורה שאדם לומד בשמורת הבוקר ובעשרה ראשונים בבית כנסת זה תיקון גדול מאוד לפגם הברית, תיקון גדול מאוד לנפש האדם, אשריהם אשר חלקם, גם אלו שמגיעים יזהרו שלא יסיחו שיחה בטלה. אם יש איזה כן השמי שנזכר בכל החדשות, אגב למחילה כבודו, אסור לדבר. שתיקו דבר בכבוד, אבל אסור לדבר עכשיו. עד אחרי תפילה, אסור לשיח שום שיחה בטלה. זה זמן שמבקשים על נפשנו, על בנינו, על בני ביתנו, על החיים ועל המזונות, על הבנים ועל השמחות, על הברכה, על הקדושה. לא כדי לפספס. הזכרנו כמה פעמים בעבר בשם השלה הקדוש, ככה ראינו פעם
שהתפילה שהתפלל אדם בזמן החצות הלילה מסוגלת מאוד על החורבן, על הגלות וכן זה הדרך. אבל התפילה שהתפלל האדם ברגעים, בדקות שקודם, בזמן שקודם מעלות השחר, מסוגל מאוד לכל הדברים הפרטיים שלו. צריך פרנסה, בריאות גוף ונפש, חיזוק, קרבת השם. היום לא חל מקום שלוש בלגם, חמש בבוקר זה השמורת. כי עוד לא הגיע לעלות השחר, כל שלא הגיע לעלות השחר נקרא השמורת הבוקר. גם אם תגיע בכנסת בחמש בבוקר, עד 26 עלות השחר, זה גם זכית מ-5 עד רבע ל-6, 3/4 שעה. 3/4 שעה אפשר להספיק שתי דפי גמרא, מה? מינימום. מה הבעיה? זה דבר נפלא מאוד, מה? כל אחד יכול להספיק. כל אחד יכול להספיק. נצאת לזמן, ככה אדם ישמח, יחלוק את הזמן שלו. לפי איזה מידה שקשה לו מוקדם, תחיל ב-5. אחרי שבועיים, 10/5. אחרי שבועיים, 20/5. אחרי שבועיים, 4.5. כל שבועיים מוריד 10 דקות, לא יותר. אני זוכר שהייתי בן 18, ככה אני התחלתי. התחלתי ב-4. אחרי שבועיים, 10/4. אחרי שבועיים, 20/4. ככה שגעתי את זה שעה מקודמת, עצרתי שם, עשו חצות, 11:30, 12, עצרתי שם. נפלא מאוד, מה זה ברכה גדולה, מה? ככה שנעשה את הזמן. עכשיו הנה שבת מברכין. מן הסתם אני מניח שכל יהודי גמר כל ספר תהילים. כמו מנהג של אבותינו ורבותינו. שבת מברכין, עושים כל התהילים. אצלנו בבית כנסת המנהג שהנהגנו שאבא הנהיג, זה משעה 3 בבוקר, כל המתפעלים מתקבצים. עושים תהילים. לעוד השם יתברך, שומרים בקדושה אווירת שמיים, ועושים כל תהילים, 3:10 בקודש השחר, 3:10 מתחילים תהילים, בשמחה אווירת שמיים, הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, ישמור עלינו, מי לא צריך שמירה? יש כאלה עכשיו שומעים אותי, אומרים, לא זכינו, אז נגיד לכם, אבא אמרו שלא זכה בשבת וברכין, השתדל להשלים לפני ראש חודש, יש לכם ראש חודש יום רביעי, אז יש לכם כל יום ראשון, כל יום שני, כל יום שלישי, כל יום רביעי, עד השקיעה. תראו כמה זמן, אפשר 4 ספרים להספיק. נגיד רק ספר אחד, אבל בהתלהבות, בירת שמיים. תדעו לכם, תהילים זה שבת מברכין, הרבה ישועות יש בו. מתוך התהילים יודעים כמעט להרגיש כל מה שעבור האדם בחודש הזה. תתאמצו בזה. הם מנהגים יפים. לשמר מסורת אבות, האבות הקדושים, אבא יקר וחביב, עטרת ראשנו, עטרת תפארת ישראל ביורי מיכאל, זכותי הגן עלינו, ימליץ צלובה ברכה בעדינו, שבוע של פרשת וירא, של ראש חודש שבט, שנשמע בסורות טובות, שנגאל ברחמים, ימי השובבים ועוז הדרם כנעים לנו מאוד, וקדוש ברוך הוא יראה בעוני עמו בית ישראל, וישמח אותנו לשמחת הגאולה, ובא לציון גואל, אתם שלום ואתכם שלום. אני רוצה להוסיף ברכה כפולה לכל אלו ששותפים פעילים ואמיתים איתי בהפצת תורה חובקת עולם, בשותפות של בית המדרש המאיר לארץ. בכל מקום שיוצא ברוך השם תורה נקייה, סולת נקייה, 13 נפה בלי נדר ברחבי העולם, בארץ ובעולם. אלו ששותפים, כל תרומה שנותנים בבית המדרש כאן, זה אוטומט כותב אותם בספר החיים, בספר הזיכרונות שהם שותפים מהותיים בהפצת תורה חובקת עולם. מפרדו שם מעשרות שלהם, החומש שלהם, מגיע הכל בשלמות לבית מדרש כאן. איזה זכות יש להם, איזה שותפות גדולה יש להם, בהפצת תורה בכל הכלים, בכל הדרכים. ישלם השם פה הולכם, תהיה מזכורתכם שלמה, עם השם אלי ישראל, שמחת בניכם ובנותיכם, נכדים נינים וצאצאים. תראו שפע וברכה, ישלים לכם במקום, כל צורככם, בשמחה ובבריאות ונחת, ובגאולה האמיתית והשלמה. אמן כן ירצן. שבוע טוב ומבורך. Oh.